אשת חיל ממשא, ורחוק מפנינים מכרה. בטח בלב בעלה, ושלל לא יחסר. גמלת אותו ולא רע, כל ימי חייה. דרשה צמר ופשתים, ותעש בחפץ כפיה. הייתה כאוניות סוחר, ממרחק תביא לחמה. ותקום בעוד לילה, ותיתן טרף לביתה, וחוק לנערותיה. זממה שדה ותיקחהו, מפרי כפיה נטעה כרם. הגרה בעוז מותניה, ותאמז זרועותיה. טעמה כי טוב סחרה, לא יכבה בלילה נראה. ידיה שלך בקישור, וכפיה תמחופה לך. כפה פרסה לעני, וידיה שלך לאביון. לא תראה לביתה משלג, כי כל ביתה לבוש שנים. מרבדים עשת לה, שש וארגמן לבושה. נודע בשערים בעלה, בשבטו עם זקני ארץ. סדין עשתה ותמכור, והגור נתנה לה כנעני. עוז והדר לבושה, ותשחק ליום אחרון. פיה פתחה בחוכמה, ותורת חסד הלשונה. סוף יליחות ביתה, ולחם מצלות לא תאכל. קמו בניה וישרוה, בלה והללה. רבות בנות עשו חיל, ואת עלית על כולנה. שקר החן ובל היופי, אישה יראת אדוני היא תתהלל. תנו לה מפרי ידיה, והללוה בשערים מעשיה.